ויש חדשות טובות שחבל על הזמן. החלטנו לעשות מבנה של מניות. זאת אומרת, 700 מניות, כל מניה משהו כמו 100 יורו, אנחנו הגענו את זה ל-100 יורו. מי שיש לו 100 יורו, יש לו הכנסה פסיבית לכל החיים. אנחנו מדברים על הכנסה פסיבית של ממש, לא סתם חרטה. הכנסה פסיבית, זאת אומרת, שמתם פעם אחת 100 יורו, כל החיים, 30 שנה תרוויחו כסף, כי אתם מחזיקים מניה, תחשבו שיש לכם מניה בפייסבוק. זה יהיה משהו כזה. על מה אנחנו מדברים? הבריכה של מועדון הספורט לעיוורים, זו שחולדאי סלל עליה את המגרש חניה לבן שלו. כשהיא עבדה, היו שם ג'טים, היו שם מים של ים המלח, דבר מדהים, אין דבר כזה בעולם. לא רק לעיוורים, גם לאנשים שמתפקדים מצוין, אבל יש להם דלקות וכולי, זה ריפה אותם. גם הג'טים, הזרמי המים האלה, החזקים מאוד, שזה פי 100 יותר חזק מג'קוזי, סליחה, וגם כמובן, הדבר הנפלא הזה, שזה ים המלח, זה חומרים מדהימים, אשלגן, ברום, לא יודע, יש שם הכל, נחושת, אפילו זהב יש בתוך ים המלח, בתמלחת הזאת. בכל מקרה, זה עובד, זה מרפא, זה עושה ניסים ונפלאות, אנשים באים מכל העולם לים המלח להתרפא, ואצלנו הם יתרפאו יותר, משום שהג'טים, הזרמי מים, הם מחזקים את המערכות האנרגטיות בגוף, מערכות השרירים, הכל מתחזק שהגוף מתנגד לזרמי המים האלה. מה שעשה עיוור, הוא מנסה לשחות נגד הזרם, שזה מאוד קשה, זה מחזיר אותו תמיד אחורה. אבל זה בטוח, בשביל עיוור, שלא יכול לשחק כדורסל, או כדורגל, או טניס, או כדורעף, או כל מה שלא יהיה, או לרוץ, הוא יתקן בעמודים וכאלה, אלא אם כן מישהו ירוץ איתו. ואנחנו גם את זה עושים. עושים את זה בדרך עמותת אתגרים, דרך פעילויות אחרות. גם אצלנו עשינו איזה מסע כזה שאנשים מחזיקים אנשים. יש גם תנדור עם אופניים וכו', אבל מה שכרגע דרוש בעולם, בכל עיר גדולה בעולם, זה בריכה כזאתי, ואתם, שאתם תיכנסו עם 100 יורו, גם תעשו טוב לאנשים וגם תעשו מיליונים. אז מה אכפת לכם? 100 יורו. כמה זה יורו? בדואר, ביום התשלום, חשבון 73838, 7038387, תום לוי, לא להתבלבל, ויש שם הנחיות בדיוקות מה לעשות, עם האישור של הזה, אתם מצלמים אותו, שולחים אותו בדואר, ואז אתם מקבלים תעודה שאתם בעלי מניה. בהצלחה רבה.